הייתה נגיד סיטואציה שאני זוכר, שאני לא זוכר איפה היא הייתה, באיזה אחד הכפרים באזור ג'נין, אחד הכפרים היותר מסכנים ועלובים, שאתה נכנס לאנשים בבית ובאמת אין להם כלום, ברמה של אין להם אוכל ליומיים. ונכנסנו שם, היינו צריכים לעצור עכשיו שני גברים מאותה משפחה, הגענו לבית הנכון דווקא במקרה הזה, וכשנכנסנו, היה... זאת משפחה, אני לא זוכר כמה, אבל משפחה די גדולה, עם הרבה ילדים, הבנים הגדולים כבר נשואים, אבל גרים באותו מתחם עם ההורים, ואז, וההורים הם כבר די מבוגרים. ונכנסנו, והבן אדם שחיפשנו לא היה. אחד האחים המבוגרים יותר לא היה. ואז התחיל שלב לחקור. לחקור את, בעיקר את הגברים. ואת האבא שהוא די מבוגר, ואת הבנים האחרים שלו. לא יודע, חוקרים חצי בעברית, חצי בערבית. תלוי, אם יש שבקניק אז הוא יעשה את זה. במקרה הזה אני לא היה שבקניק, אני חושב שזה אנחנו עשינו את זה. זה לא חקירה לגילוי האמת. אתה לא מנסה להוציא ממישהו הודעה, אתה לא מנסה... אתה מנסה לקבל נתונים כאלה נורא פשוטים. איפה הבן אדם? הוא ישן פה? הוא לא ישן פה? מתי פעם האחרונה היה פה? דברים כאלה. בסך הכל אתה פועל באופן די אינטואיטיבי. אתה צועק, אתה, אני יודע מה, אתה מאיים. אחד ידע קצת יותר ערבית, אז הוא שולף יותר מילים בערבית. אתה עושה הרבה תנועות ידיים. כן, בסוף הם מבינים מה אתה רוצה מהם, הם יודעים גם, תשמע, אתה גם שואל, הבן אדם הזה, הם יודעים שאתה מחפש את הבן אדם הזה. ואז אני רק זוכר את האירוע הזה, כי זה נורא, אחרי שזה היה מאוד בולט כמה שהפלישה שלנו לתוך החיים שלהם, התוצאות שלהם כל כך הרסניות, במובנים שאנחנו בכלל לא חושבים עליהם בדרך כלל. האבא הזקן פחד על המשפחה, אז הוא התחיל לדבר. הוא התחיל להגיד, כן, הוא נמצא פה, הוא נמצא שם. אחד הבנים שלו חטף קריזה כשהאבא התחיל לדבר, והוא התחיל לצעוק עליו ולקלל אותו, שהוא תפסיק לדבר, תפסיק לספר להם סיפורים, אל תגיד להם איפה הוא נמצא, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, זה כל מתנהל בערבית, אתה לא לגמרי מבין מה הוא אומר, אבל זה ברור שסביב זה המתח. וזה הגיע לרמה כזאת שהם כמעט הלכו מכות. מה זה כמעט? הם הלכו מכות. זאת אומרת, הבן קם והכניס אגרוף לאבא שלו. והיינו, זה הגיע לזה שאנחנו היינו צריכים להפריד בין אחד הבנים והאבא בכוח. וכמובן שכשכבר מפרידים, אז אחד החבר'ה היותר ג'אברים תופס אותו, וגם באותו זמן גם מכניס לו כמה כפות, כמה בעיטות, דופק לו קט... אני זוכר, לחזה או לבטן, ומשתיק אותו. אבל זה, כל הסיטואציה הזאת, סיטואציה שאתה, היא מתרחשת לידך, היא לא, ואתה פתאום מבין עד כמה, עד כמה יש פה אפקטים שאתה בכלל לא חשבת עליהם אף פעם. אתה יודע, כשאתה הולך, אפילו כשאתה חייל ואתה כן קצת מודע, למה שאתה עושה, אתה חושב, כן, אני מאיר אותם בלילה, זה לא נחמד, אני הופך להם את הבית, זה לא יפה, מחיז אתכם לסדר הכל מחדש. אתה לא חושב על האפקט הזה, של איך אתה מפרק משפחות, איך אתה מייצר מאזן אימה כל כך עצום, שפשוט אי אפשר לתפקד כבני אדם. כל הזמן יש מין חרדה איומה כזאת. אפילו לא יודע מה הבן אדם שהם צריכים לתפוס מה הוא עשה, מה הוא לא עשה, לא יודע, יכול להיות שהוא סתם זרק אבנים, אין לי מושג. אבל יכול להיות שהוא גם עשה דברים יותר נוראים, אני לא יודע.